בליקוטי מוהר"ן, חלק ב' תורה, א' אות י'. אך יש שלוש עבודות שהם מפסידים עבודת התפילה, והם שלוש מידות. רבי נחמן אומר, שלושה דברים שדופקים את התפילה, עושים לבן אדם את התפילה שלו, דהיינו את הדבקות, את האחדות, את השלמות. ומה הם הדברים האלה? היינו, א', מה הם השלושה דברים האלה? כבר הזכרנו אותם, תאוות נשים, תאוות אכילה ותאוות ממון. אבל פה רבי נחמן מביא שלושה דברים אחרים. זה לא משנה, הוא גם יכול להביא את השלושה דברים שם ולהביא את השלושה דברים האלה פה. הוא הופך את הדברים איך שהוא רוצה, אבל בכל מקרה פה הוא מביא עוד שלושה דברים. אל תיבז לכל אדם, שלא לבזות שום אדם. עבודה זרה, אפילו קלקול האמונה, שאין האמונה בשלמות, הוא גם כן מבחינת עבודה זרה. שמירת הברית, היינו מי שאין שומר הברית כראוי. שלושה דברים שהורסים את עניין התפילה, כי כל שלוש מידות אלו הם בחינת עבודות בסדרה אחת, ומפסידים עבודות התפילה. יש, כל השלושה דברים האלו הם הורסים את התפילה. ביזוי נשים הוא בחינת עבודה, כמו שמצינו באחי יוסף, על שביזו אותו ולא האמינו שהוא יהיה מלך, על ידי זה נפלו לבחינת עבדות, ואמרו לו, הבאנו לך לעבדים. עבודה זרה, כמו שכתוב, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, כי ארץ מצרים מלאה גילולים ועבודה זרה, ועל כן נקראים בית עבדים בחינת עבדות הנ"ל. ואני אסביר את העניין, שתכף רבי נחמן מסביר אותו, מה השורש של הביזוי? מה זה אומר לבזות בני אדם? בפשיטות, כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, זה נקרא שהוא מבזה בני אדם. כי מצד האמת, מה שרבי נחמן מסביר אחר כך בהמשך, מצד האמת המילית, לאף אחד אין שום בחירה על שום דבר. וכאשר אתה מבזה מישהו, אתה בעצם אתאיסט. למה אתה אתאיסט? כי אתה מבזה אותו ואתה לא קולט שאתה בכלל מדבר על הבורא. הרי זה הבורא עשה את זה, הוא רק זרוע מבצעת. מה אתה בכלל רוצה ממנו? הוא רק מלאך בכלל. מה אתה רוצה מהבן אדם הזה? זה דבר ראשון. דבר שני, לבזות אנשים פירושו הוא לומר שיש טוב ורע, אבל הכל זה מה בורא, איך יכול להיות שיש טוב ורע? כל אחד, מה אתה מבזה מישהו? הדבר נוסף, בן אדם צריך לזכור, כשהוא מבזה מישהו, הוא בעצם מפריד את עצמו מהאדם השני, הוא בעצם מפריד את עצמו מהאחדות עם הבורא, כי אצל הבורא כל אחד, אז מה שייך שאתה מפריד את עצמך ממישהו אחר? ורבי נחמן מביא פה שעבודה זרה זה נקרא עבדים, כי העבדות של האדם, האדם שמרגיש עבד, זה בגלל שהוא עובד עבודה זרה. ועכשיו אני אהפוך את זה בדיוק הפוך. עבדות היא בגלל עבודה זרה. מה זה עבדות? עבדות זה כאשר אין האדם בחירה. הוא עבד. מה זה עבד? עבד זה מישהו שאין לו בחירה, שמרחב הבחירה שלו מוגבל. ומה גורם לכך שהאדם יחשוב שאין לו בחירה? זה שהוא עובד עבודה זרה. כי אם האדם הייתה לו ידיעה שלמה וברורה שהכל זה משגחה פרטית, אז הישות שלו הייתה מתבטלת, ואם הישות שלו הייתה מתבטלת, הוא היה נכלל בין סוף, אז ממילא הייתה לו בחירה מלאה על הכל. זאת אומרת שבן אדם שחושב שיש משהו בעולם שאין לו עליו בחירה, הוא בעצם אתאיסט. כי מצד האמת הוא חושב, יש אני, יש את בורא עולם. בורא עולם יש לו בחירה על הכל. לי אין בחירה על הכל. מי אומר כזה דבר? אתאיסט. כי בן אדם שהוא מאמין, הוא אומר, מה זאת אומרת? אין אני ובורא עולם, יש רק אחד. מה זה אני ובורא עולם? יש ישות אחת שעושה את הכל כל הזמן. אז כאשר בן אדם כזה אומר את המילה אני, הוא בעצם מתקבל לבורא בכלל. היא רצה מלפניי. ואז במילה יש לו בחירה על הכל. זאת אומרת, העבדות נוצרת מכך שיש לך פגם באמונה, ואז אתה בעצם לא מבין שיש לך בחירה. ובוא נחדד את זה, כל זמן שאתה חושב שיש דברים שיש לך עליהם בחירה ויש דברים שאין לך עליהם בחירה, אתה רחוק מהשורש. כי בשורש, מצד האמת אצל הבורא אין הבדל בכלל בין בחירה לבחירה. כי הוא בוחר את הבחירה, הוא בוחר את הרצון, מצד שני הוא לא בוחר את הרצון. כי הרי בורא עולם לא רצה לברוא את העולם. בורא עולם לא רצה לברוא את העולם. מה זאת אומרת? למה בורא עולם ברא את העולם? כי הוא רצה, נניח. ולמה הוא רצה? כי היה לו רצון כזה. ולמה היה לו רצון כזה? מה גרם לכך בכלל שיהיה לו רצון? הוא עשה שיהיה לו רצון. זאת אומרת, הוא עשה שיהיה לו רצון, ואז הרצון שלו רצה לברוא את העולם, ואז הוא ברא את העולם. עכשיו נשאל שאלה פשוטה. כאשר בורא עולם רצה, לא, כאשר בורא עולם עשה את הרצון של עצמו, האם הוא רצה לעשות את הרצון של עצמו? לא. עוד לא היה לו רצון, אז זה הוא לא יכול לרצות.
זאת אומרת שבפרספקטיבה מסוימת בורא העולם בכלל לא רצה לברוא את העולם. אצל בורא העולם הבחירה שלו היא משהו אחר לגמרי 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 לגמרי. זה לא בחירה, מה שנקרא בחירה בין טוב לרע, כי אצל בורא העולם בכלל אין טוב לרע. הוא לא בוחר בין טוב לרע. הבחירה של בורא העולם פירושו החיבור של הרצון עם ההוויה. אם ההוויה היא ביטוי של הרצון, זה נקרא בחירה. זה בכלל לא קשור לטוב ורע, או שיקולים, או לפני ואחרי, כי בחירה זה לפני ואחרי. אבל אצל הבורא, הבחירה שלו זה בכלל עניין אחר. וכל זמן שבן אדם לא חווה את הבחירה של עצמו כמו הבחירה של הבורא, כל זמן שבן אדם לא חווה את הרצון של עצמו כמו הרצון של הבורא, בעצם הוא אתאיסט. שמירת הברית מי שפוגם בו, הוא גם כן בבחינת עבד, בבחינת חם, שנאמר בו ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו. שזה בעצם מה שיש פה את השלושה עניינים, יש את הביזוי אנשים, יש את העבודה זרה ויש את העניין של שמירת הברית, שהוא גם כן בבחינת עבדות. מה זה העניין? למה מי שפוגם בברית זה נקרא בעצם, גם הברית עוד פעם זה עניין של תאוות נשים, למה זה בעצם נקרא עבד? כי הוא משועבד לצורה החיצונית. במקום שהוא יצליח להשיג הנאה מהשורש של הדבר, ואז ממילא הוא יכול להשיג הנאה בכל דבר ודבר שקיים בעולם, במקום שהוא יהיה את זה, הוא עבד. למה הוא עבד? כי כדי שהוא ייהנה, הוא צריך דווקא פרצוף מסוים. דווקא בלד מסוים, דווקא לבוש מסוים, זה המהות של תאוות ניוף, שהוא נמשך ללבוש מסוים. הרי בנשמה אין הבדל בין איש לאישה, בתודעה, אבל בלבוש החיצוני יש הבדל, בן אדם שנמשך לאישה הוא בעצם נמשך לבגד, הוא מקבל את החיות שלו, את ההנאה שלו מהבגד, לא מהפנימיות. ולכן הוא עבד, כי הוא משועבד ללבוש החיצוני, וזה בעצם אומר שכל בן אדם בעולם שתלוי בסיבה כלשהי, בהקשר כלשהו, בעצם יש לו פגם ניוף, הוא בעצם תלוי בבגד. במקום להיות בשורש, בדבקות עם השורש ולקבל את ההנאה מהשורש, הוא בעצם מתאווה לתאוות, לסיבות. בן אדם שרוצה לעשות מצוות כדי להגיע לעולם הבא, הוא בעצם, יש לו פגם אמונה, הוא בעצם עובד אלילים, הוא חושב שבזכות המצוות שלו הוא יהיה בעולם הבא. הוא עובד אלילים. הוא עובד אלילים הרבה סיבות, אבל הרעיון הוא שבן אדם שנמשך אחרי הסיבות, זה בעצם תאוות ניוף, כי בשורש יש לכל אחד, ואין סיבה ותוצאה. ואם בן אדם חושב שבזכות המצוות שלו הוא יקבל משהו, בזכות המעשים הטובים שלו, זה לא דווקא מצוות. בן אדם שהולך לעבוד כדי להרוויח כסף, והוא חושב שהכסף שיש לו זה בגלל שהוא עבד, זה גם נקרא שהוא תלוי בסיבות. כל דבר שבן אדם עושה אותו והוא חושב שהפעולה הביאה לו אותו תוצאה, זה נקרא שהוא תלוי בסיבות, זה נקרא תאוות ניוף. וזה פוגם בתפילה. וצריך לצאת משלוש עבודות אלו, דהיינו, משלוש מידות הנ"ל, ואז זוכים לעבודת התפילה, ואז יכולים להתרפות בכל דבר שבעולם, אפילו בלחם ומים קלה. וזה פירוש, בכל מתרפין, היינו, בכל דבר שבעולם יכולים להתרפות, ובתנאי, חוץ מעבודת זרה, וגילו עוד משיחות אמין. היינו שלוש מידות הנ"ל, שהן בחינת שלוש עבודות כנ"ל, היינו, כשיוצא משלוש מידות אלו, אזי בכל מתחפים אפילו בלחם ומים כנ"ל, כי כשהוא חוץ משלוש עבודות הנ"ל, ואז זוכה לעבודת התפילה, אז הוא יכול להתרפות בכל דבר שבעולם כנ"ל. שבשורשו, כפי שאמרתי, הוא מבין שהוא כבר בריא לכבר כל אחד להתרפות, פה יש בצמצום הכוונה שהוא יתרפות בלחם ומים. אבל בשורש הכוונה היא שמצד האמת אין אצלו הבדל בין לחם למים לבין תרופה, ואין אצלו הבדל בין בריא לחולה, והוא בכלל לא קיים כלל, ואין זמן ואין מקום, והכל אחד והכל טוב, והטוב הרי בכלל אחד, ואז במילה גם לא צריך בכלל להתרפא. ודע, אנחנו עכשיו באות י' ודע. שיש חילוק בין החולת, כי יש חולת שהוא בחינת צומח, כמו שזורים דברים בארץ, והוא נרקד, ויוצאים אלה שמונית ונעשים גידים, ונתבססים אלו על אלו, עד שנעשה שורש שמאלו עוצים פה ענפים, מאלו ענפים עוד ענפים אחרים, עד שצומח הפרי. כמו כן יש חולת שגדל באדם כמה שנים, ויש חולת שהוא באדם בתור אדם אביו אמו, ואינו נתגלה אלא לזיקותו. בגישת צמיחה בגידול החולת, אז החולת נסתר ונעלם מעין כל חי, ואין שום אדם יודע ממנו, רק כשיש מחושים שנולדים באדם, ואין גידול החולת שמסימנים לחולת. רבי נחמן אומר, יש שני סוגי מחלות. יש מחלה
שאתה ישר רואה אותה, ויש מחלה שאתה לא רואה אותה, ורק אחר כך אתה בעצם מבין שיש את המחלה. וכן ברפואת העשבים יש גם כן חילוקים, שיש חולה שיכול להתרפות על ידי עשב אחד, ויש מחלה שגדולה מזאת שצריכים לרפואתו מורכבים, להרכיב כמה עשבים לרפואה, ושצריכים רפואתו מרכיבים לרפואתו. בקיצור, גם תרופות, כל תרופה מתאימה לסוג אחר של מחלה, ויש מחלות שצריך תרופות כאלה, ויש מחלות שצריך תרופות אחרות וכו' וכו'. ויש חולה שאין מועיל לו שום תרופה. יש חולי מסוים, יש מחלה מסוימת, כמו לדוגמה מחלת המוות, לדוגמה, או כמו לדוגמה מחלת הטיפשות, לדוגמה, שאין מועיל לו שום רפואה. כי כוח החולת, כוח החולי, גדול מכוח העשבים. הכוח של המחלה גדול מהכוח של התרופות. שזה בעצם באנלוגיה, יש רצון מסוים ששום דבר בעולם לא יכול למלא אותו. כי כל הדברים שבעולם בעצם תרופות, וכל הרצונות שבעולם בעצם מחלות. מה זה מחלה? מחלה זה רצון. בנאדם שיש לו רצון, בנאדם חולה. ככל שיש לו יותר רצונות, בנאדם יותר חולה. ויש כל מחלה, כל רצון, יש משהו אחר שיכול למלא אותו. ויש רצון כל כך גדול, שזה בעצם הרצון להגיע לשורש, להתקרב באין סוף, ששום תרופה לא יכולה למלא אותו. למה כולנו נמצאים בדיכאון כל הזמן? כי אין שום דבר בעולם שיכול לרפא את הנפש, את הרצון האמיתי של האדם, שהוא הרצון להיות באחדות עם הבורא. ולמה שום תרופה לא יכולה לעזור? כי להיות באחדות עם הבורא, אתה צריך לדעת את מהותו. וכדי לדעת את מהותו, אתה צריך שיהיה לך שכל אחר. ובעצם הגדרת שכלך, אתה לא יכול לדעת את הבורא. ולכן שום דבר בעולם לא יכול לעזור לך, כי אי אפשר לדעת את הבורא, מה לעשות? השכל שלך מצומצם. ולכן הרצון לדעת את הבורא זה גם מחלה, כי גם רצון לדעת את הבורא זה גם מחלה. כל רצון הוא מחלה. ושום תרופה לא יכולה לעזור לזה. ובתחילה צמיחת החולה קודם שנצמח ונתגלה, הוא יכול לרפות אותו בין בקל, רק שאז הענלה ונסתר מעין קול, ואין עוד אמנו רק שם פרח לבד, אבל כשאוחזים, ורבי נחמן אומר, אבל תדע לך שגם המחלה, שאין לה שום תרופה, גם היא, יש מצב שכן אפשר לרפא אותה. מתי? לפני שהיא התגלתה, אז היא יכולה לרפא אותה. זאת אומרת, מהפרספקטיבה של האחדות של לפני השכל, של מעל השכל, שם אתה יכול לרפא את המחלה הגדולה ביותר בעולם. זה נקרא שאין אלא ונסתר מעין קול. ואין עוד אמנו רק השם יתברך לבד. מתי אין אלא ונסתר מעין קול? כאשר הוא דיה לפני בריאת העולם, כאשר הוא דיה בבחינת, לפני בחינת הבכוח, לפני הפוטנציאל בכלל, לפני הכל. שזה בעצם בחינת התפילה, שהיא בעצם בחינת לפני הבריאה. אבל כשאוחזים בבחינת דבר השם, בחינת תפילה קנה, שאדם מקבל רפואה מכל הדברים שבעולם, אפילו מלחם ומים, בבחינת בכל מתרפים קנה, אז היה יכולים להתרפות אפילו בעצם אחת החולת בעצם מסתר מעין האדם, מאחר שאין צריך לרפואות כלל, רק לרפואותו לדעת דבר קנה. על כן, גם אז, היינו בעת שעדיין לא נתגלה החולת, יוכל גם להתרפות לדעת דבר מים שוכל להסכולה. רבי נחמן אומר, על ידי שתהיה לך ידיעה שלמה ותבין באחדות שלמה שהכל מהבורא, על ידי זה בעצם תוכל לרפא את המחלה היחידה של התרופה, שהיא בעצם מחלת הטיפשות ומחלת השכל ומחלת הישות. כי זה שהאדם קיים זה בעצם מחלה, בן אדם שהוא קיים הוא בעצם סובל. למה בן אדם סובל? כי שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כולם חסרים. בעצם זה שהאדם קיים, זה הסיבה שהוא סובל. למה אתה קיים? למה אתה סובל? כי אתה קיים. בעצם זה שהנשמה נאצלה ומעציל, זה עצמו הסיבה שהיא סובלת, כי היא נפרדת מהבורא. ועל ידי שנכלל באין סוף, על ידי זה בעצם, אתה יכול להתרפא גם מהמחלה של הישות. כי מצד הבורא, הכל אחד. ואת אשר הכל אחד, אז אתה לא קיים, ואז אין שום בעיה. וזה מבחינת כל המחלה אשר שמתי במצרים ועשים עליך כנראה שם רופא, וביקשו כולם מפרשים, אם לא עשים מה צורך לרפואה. ולפי הרן מיושב יותר פירוש, כל המחלה וכולי לא עשים עליך, היינו שלא הביאו אותך לידי מחלה כלל, כי ירפא אותך מקודם בצמיחת המחלה. זאת אומרת, על ידי בחינת המקודם, על ידי בחינת לפני הבריאה, על ידי בחינת תפילה, על ידי זה לא יהיה לך מחלה כלל. וזה כי אני השם רופאיך, אני השם דייקה, כאשר יש רק השם, כאשר האני הוא רק השם, כאשר יש רק אני, אין אני ולא אני,
אז רופאיך, היינו בעצם אחד המחלה שאז אין יודענו מנו רק אני השם, כאשר המחלה